צהריים טובים. בהרצאה זו נסביר על טרנספורמציות לורנץ. קודם כל, מה זה טרנספורמציות לורנץ? טרנספורמציות לורנץ אלו הן טרנספורמציות ליניאריות בין מערכות ייחוס שמראים כיצד משתנים הזמן והמרחב כאשר עוברים ממערכת ייחוס אחת למערכת ייחוס אינרציאלית שנע יחסית אליה במהירות קבועה בקו ישר. טוב, כדי להבין את הדברים אני אשתמש בסרטוט. יש לנו מערכת צירים א' שנחה. פשוט בודק אם אפשר לראות. בסדר. יש לנו מערכת צירים א' שנחה עם צופה. מערכת צירים א' היא בעצם משהו דמיוני שנמצא עם הצופה א' שעומד מחוץ למסילה. ומערכת צירים ב' זוהי בעצם המערכת שנעה במהירות קבועה, במהירות v קבועה בקו ישר לאורך ציר ה-x, אשר הצירים בעצם מערכת הצירים התלת ממדית שמתארת את העולם שלנו, כן, צירים y וz הם באמת הייתי אומר לא רלוונטיים פה, כי הם באמת התנועה, כל הסיפור פה זה לאורך ציר ה-x. אז יש שתי מערכות צירים שלאחד נקרא XYZ, לשני X גג, Y גג, Z גג, והצופה ב' שנמצא בתוך הקרון למעשה נע, הקרון נע, כן, עם מערכת הצירים עצמה במהירות V. כן, עכשיו אם לרגע נלך לטרנספורמציית גלילי, סליחה, כן, זה טרנספורמציה שקשורה באמת לחיבור של מהירויות, כן, אם יש לנו לדוגמה כדור, יש לנו את האדם עצמו, כן, אני אסתכל גם, סליחה רק רגע, אני אסתכל רגע בספר עצמו, כן, יש לנו בעצם במערכת צירים ב' את הצופה ב' שנע עם הקרון, מה שהראיתי את התמונה לפני כן. עכשיו, נניח ש הוא מגלגל כדור בתוך הקרון עצמו. אם הוא מגלגל כדור בתוך הקרון עצמו שבעצמו נע במהירות V, אז בואו ניתן עכשיו דוגמה, יש פה באמת דוגמה בספר עצמו שהקרון עצמו נע עם צופה ב' נניח במהירות של
10 מטר לשנייה, ובתוך הקרון עצמו צופה בית מגלגל כדור, כן, שיחסית אליו הוא נע במהירות 2 מטר לשנייה. אז מבחינת צופה א' שנמצא, כן, מבחינת צופה א' שנמצא ליד המסילה, מבחינת צופה א' שנמצא ליד המסילה, כן, כן, פה צופה ב' מגלגל כדור בתוך הקרון במהירות 2 מטר לשנייה, הקרון עצמו נע במהירות 10 מטר לשנייה. כן, אז איזה מהירות, באיזה מהירות הצופה ב' שנמצא ליד המסילה יראה את הכדור מתגלגל לאורך הקרון עצמו. כן, אז זה באמת חיבור מהירויות מאוד פשוט, שעל פיו אפשר להגיע לטרנספורמציית גלילי, כן, הנוסחה של חיבור מהירויות. כן, אז אם מהירות הכדור והרכבת היא 2 מטר לשנייה, ומהירות הקרון, נקרא לזה רכבת, קרון, לא משנה, זה 10 מטר לשנייה, אז מבחינת צופה א', סליחה, מבחינת צופה א', כן, אנחנו רואים, מבחינת צופה א', כן, הוא יראה את הכדור, כן, נע בתוך המסילה עצמה במהירות של מהירות הרכבת עצמה, מהירות הקרון עצמו שהוא 10 מטר לשנייה, פלוס מהירות הכדור עצמו. זאת אומרת, צופה א' יראה שהכדור נע בתוך המסילה במהירות 12 מטר לשנייה. לעומת זאת, צופה ב' מבחינתו, כיוון שהקרון עצמו, אמנם הקרון עצמו נע במהירות 10 מטר לשנייה, אבל מכיוון שצופה ב' לא זז, אז זה כמו מטוס, כן, שנע באלף כמש, ומי שיושב בקו ישר, אז מי שיושב בתוך המטוס לא מרגיש שהמטוס בכלל זז, או אדם שיושב במכונית שנע ב-100 כמש בקו ישר, מי שיושב במכונית לא מרגיש שהמכונית זזה. אותו דבר, כיוון שהוא לא מרגיש שהקרון עצמו נע במהירות 10 מטר לשנייה, אז הוא מבחינתו הכדור בתוך הקרון נע במהירות 2 מטר לשנייה. כן, זה גם מאוד הגיוני, אני דיברתי על זה בהרצאות הקודמות, כן? ולכן אני לא רוצה להרחיב על זה יותר מדי, כי באמת זה חיבור מהירויות מאוד מאוד פשוט. הצופה ב' נמצא במערכת יחוס אחת שמבחינתו, כיוון שאותה מערכת יחוס נעה במהירות ב', הוא לא מרגיש, מכיוון שהיא נעה במהירות קבועה, ולכן מבחינתו הוא לא נע. והדבר היחידי שהוא רואה מול עיניו שנע זה הכדור, כי יחסית אליו הכדור נע. אז באיזה מהירות צופה ב' יראה את הכדור נע בתוך המסילה? בדיוק במהירות שבפועל הוא נע בתוך הקרון עצמו, 2 מטר לשנייה. אז מבחינת צופה ב', הכדור נע בתוך הרכבת במהירות 2 מטר לשנייה. מבחינת צופה א', לעומת זאת, הוא רואה את הכדור נע בתוך המסילה במהירות של הקרון עצמו, שהוא רואה את הקרון בפועל נע, אבל הוא רואה גם את הכדור בתוך הקרון נע, ולכן מבחינתו הכדור בתוך הקרון נע במהירות 12, מבחינת צופה א', הכדור בתוך הקרון נע במהירות 12 מטר לשנייה. מבחינת צופה ב', לעומת זאת, שנמצא בתוך הקרון, הכדור נע במהירות 2 מטר לשנייה. למה? כי המהירות היא כמובן מושג יחסי. כן, עכשיו מהדוגמה הזאת שנתתי, כן, אז סך הכל מה שיוצא ש VX, סך הכל המהירות של הכדור שווה ל-V X גג ועוד
כן, שזה מהירות הכדור ברכבת, ועוד מהירות הרכבת, כן? מהירות הכדור ברכבת זה 2 מטר לשנייה, מהירות הרכבת עצמה 10 מטר לשנייה. סך הכל VX, שזה מהירות הכדור מבחינת צופה א' שנמצא מחוץ לקרון, זה בדיוק החיבור של שתי המהירות האלה, 2 מטר לשנייה ועוד 10 מטר לשנייה, 12 מטר לשנייה. כן? זאת אומרת, יש לנו פה שתי נקודות מבט שונות, צופה א' שמוצמד אליו, מוצמדת אליו מערכת הצירים X, Y, Z, שנמצא במנוחה ליד המסילה, וצופה ב' שנע במהירות V, שנמצא בתוך הקרון, שנע במהירות V. כן? אז עכשיו באותה מידה יכולנו להגיד שהצופה בית עצמו נע, לא משנה, או הכדור נע, לא משנה. זאת אומרת, יש לנו פה שתי מערכות יחוס שונות, כי המהירות היחסית ביניהם שונה מאפס. כן? וזה בעצם כל הסיפור של טרנספורמציית גלילי. אם אולי לכם, אתם רואים את טרנספורמציית גלילי. קודם כל, אני עכשיו מתייחס למעשה איך אנחנו מגיעים בכלל לטרנספורמציית גלילי. אולי קראו לו גלילאו, אבל לא משנה. אז כרגע אנחנו חיברנו מהירויות, כן? במכניקה הקלאסית אנחנו יודעים איך לחבר מהירות של גוף שנע בתוך גוף אחר, כן? אנחנו יודעים שמהירות של כדור, טוב, עכשיו כמובן שאנחנו צריכים להבחין גם בשתי מצבים שונים בין מצב שבו הכדור נע לכיוון ציר ה-X גג, איפה שאתם רואים את ה-X גג או X, שאז באמת זה המצב שאני תיארתי שאנחנו מחברים את המהירות של הקרון למהירות של הכדור, כי הם נעים באותו כיוון, כן? לעומת מצב שבו אם הכדור היה נע בכיוון הפוך לכיוון הנסיעה של הקרון, כן? אז אם הכדור היה נע במהירות 2 מטר לשנייה בכיוון מנוגד לציר ה-X או ה-X גג, לא משנה, כן? אז צופה א' היה מודד, כן? מהירות, שמהירות הכדור בתוך הקרון היא כמובן מהירות הרכבת פחות מהירות הכדור, כי הם נעים בשני כיוונים מנוגדים, לכן יש שתי מהירויות שהן הפוכות זו מזו, כן? שתי מהירות שהן הפוכות זו מזו, ולכן אם מהירות הרכבת לכיוון ציר ה-X או ה-X גג היא 10 מטר לשנייה ומהירות הכדור זה 2 מטר לשנייה, סך הכל מבחינת צופה א', שאתם רואים בתמונה, הכדור נע במהירות 8 מטר לשנייה. כן, זה מאוד מאוד פשוט. ומבחינת צופה ב', אפשר לומר, הכדור נע במהירות מינוס 2 מטר לשנייה, כי אם לצורך העניין ציר ה-X זה הכיוון החיובי, אז ברגע שהוא נע בכיוון מנוגד לציר ה-X, אז הוא נע במהירות שלילית, במהירות מינוס 2 מטר לשנייה. כן, זה דבר מאוד פשוט, כן, זה חיבור מהירויות מאוד פשוט, שעוד לומדים בבית ספר תיכון, שבאמת אין פה מה להרחיב יותר מדי, כן, זה חיבור מהירויות שגם על פיה בנינו את טרנספורמציית גלילי. כן, ולכן בסך הכל אפשר לסכן, שכפי שאתם רואים את הנוסחה למול עיניכם, ש-VX, מהירות הכדור,
או במקרה הזה בעצם המהירות של מערכת, כאילו יש פה שתי מערכות שונות, כן? בסך הכל המערכת של המערכת הנעה, שבמקרה הזה אנחנו מתייחסים לכדור עצמו, זה המערכת הנעה, כן? המהירות של הכדור עצמו היא המהירות של הרכבת פלוס המהירות של הכדור בתוך הרכבת, כן? שבמקרה הזה זה כמובן 12 מטר לשנייה, פשוט חיבור מהירויות מאוד פשוט, שממנה מסיקים את טרנספורמציית גלילאו. כיצד מסיקים ממנה את הנוסחאות שרואים פה למול עיניכם? מאוד פשוט. יצא ש V שווה ל-V tag ועוד V, capital letter, כן? אפשר אפילו להוריד את ה-X, לא צריך, כן? אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נכפיל את המשוואה הזאת ב-T, ואז טוב, נכפיל את המשוואה הזאת ב-T, ואז יוצא ש-VT למה שווה V כפול T? V כפול T שווה ל-X, שווה ל-V tag כפול, בוא נאמר במקרה הזה T tag, כי בעצם יש שתי זמנים שלצורך העניין, טוב, אנחנו יכולים להגיד T-Tag, אבל מכיוון שבמערכת של בטרנספורמציית גלילאו אנחנו מניחים שהזמן הוא מושג מוחלט, למרות שאני אכתוב T-Tag, אז ידוע ש-T שווה ל-T-Tag, ולכן אם אלה זה אותו דבר, זה לא משנה אם אני אכתוב T או T-Tag, כי במערכת גלילאו, כמו שאמרתי, התייחסנו לזמן, במכניקה הקלאסית גם, לזמן כמושג מוחלט. לכן זה באמת לא משנה, גם אם נכתוב T-Tag, יצא ש-V-Tag כפול T-Tag, כן, יהיה שווה ל-X-Tag. V-Tag כפול T-Tag יהיה שווה ל-X-Tag, וכשאנחנו נכפיל את מהירות הרכבת V ב-T, נקבל V כפול T, כן? ומה קיבלנו בסך הכל? קיבלנו בסך הכל, כפי שאתם רואים, ש-X, כן? כי X זה VT, שווה ל-X גג, ופחות, ועוד VT. זה מה שאתם רואים פה, כן? הכפלנו את המשוואה הזאת ב-T, וקיבלנו שבעצם מהירות כפול זמן זה דרך, נכון? לכן, ה-V כפול T נתן לנו X, ו-V tag כפול T או T tag, זה לא משנה, נתן לנו X גג, פלוס VT, כן? זה מה שקיבלנו בדרך פלט המשוואה הזאת ב-T, ולכן אם המשוואה הזאת שהכפלנו אותה כבר ב-T, כן, אנחנו למעשה נבודד את ה-X גג, כן, הוא מוכפל ב-T, אז זה שווה ל-X גג, כן, אז למה שווה X גג? הוא שווה ל-X מינוס VT, נעביר את ה-VT לפה, X גג שווה ל-X מינוס VT, כי הכל מוכפל ב-T, כן, זאת אומרת, זה הפרסומציית גלילאי, X גג שווה ל-X מינוס VT, אמרנו שמערכת הצירים בממדים האחרים, מערכת הצירים Y ו-Z היא לא רלוונטית פה, באמת זה אותם מערכים, שתי מערכות צירים, הדבר היחידי שמשתנה בה זה רק הרכיב של ה-X, ולכן יש לנו איזשהו יחס בין ה-X גג ל-X, X גג שווה בסך הכל ל-X מינוס VT, וה-Y גג שווה ל-Y גג, Z גג שווה ל-Z, ו-T tag שווה ל-T, מכיוון שאנחנו מתייחסים לזמן כמושג מוחלט ולא כמושג יחסי. כן, זה טרנספורמציית גלילאו.
במכניקה הקלאסית באמת, היא באמת פתרה לנו את כל הבעיות, היה לנו את חוק של ניוטון, הכוח שווה למסה כפול התאוצה, והכל היה טוב ויפה, כן, עד שהגענו למסקנה שמהירות האור היא מושג מוחלט, בכל המערכות מהירות האור היא C, וזה יצא לנו כבר איזשהו חשד, יהיו לו חשדות שהטרנספורמציה הזאת כבר לא תתאים לנו, מכיוון שה... כל מושג הזה של המהירות היא לא בלי גבול, יש מהירות שבעצם שהיא מהירות האור שאי אפשר בכלל להגיע אליה וכו' וכו', ומי אלה אנחנו עכשיו בעצם מנסים לבנות איזושהי טרנספורמציה שתבטא את הדברים האלו, כן, כיוון שברגע שיש גבול עליון למהירות, אז ברור ש החיבור הפשוט הזאת, הזה של VX שווה ל-VX גג ועוד V לחלוטין לא נכון. תחשבו רגע בהיגיון, המהירות המקסימלית היא 300 אלף קילומטר לשנייה, שגם אליה אפשר להגיע שרק האור עצמו או הגלים האלקטרומגנטיים או כל הגלים והחשמל וכו' וכו' נע במהירות הזאת, כן? וגם מסר שנשלח למאדים או מצלמים איזו תמונה לוקח כרבע שעה עד שהיא מגיעה, עד שהתמונה מגיעה אלינו ממאדים, כן, לכדור הארץ. למה? כיוון שהאות, הסיגנל נוסע במהירות האור, ורק הגלים האלה, האלקטרומגנטיים, הם ורק הם יכולים להגיע למהירות האור. וכל דבר שמכיל מסה, כל, כן, חפץ שמכיל מסה, כל דבר שמכיל מסה, אפילו חלקי, כמו האלקטרון עצמו שהוא בעל מסה, לא מסוגל לנוע במהירות האור, מכיוון שבסופו של דבר החשמל עצמו הוא אמנם נע במהירות האור, אבל החשמל עצמו זה הרכבה, זה מספר מאוד גדול של אלקטרונים שאנחנו, שהם נעים, אז אנחנו מחברים סך הכל את המהירויות של האלקטרונים, וסך הכל המהירות הזה, ואני בדיוק בכיוון הפוך לכיוון סכום המהירויות של האלקטרונים, סכום של הרבה מאוד אלקטרונים, סכום המהירויות של כל אחד מהאלקטרונים האלה בסך הכל נותן לנו מהירות שהיא מהירות האור, אבל כל אחד מהאלקטרונים עצמו בוודאי לא יכול להתקרב למהירות האור, מכיוון שהאלקטרון הוא בעל מסה, כן? והמהירות עצמה של, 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 של החשמל או הזרם החשמלי עצמו הוא בדיוק בכיוון הפוך לכיוון התנועה של האלקטרונים. זה סכום של מספר מאוד גדול של אלקטרונים שאנחנו מחברים את המהירות של כל אחד מהם, והם ביחד, ביחד זה נותן לנו מהירות שבסך הכל מהירות האור, אבל לא, כל אחד מהאלקטרונים לא נע במהירות האור, כן? ולכן ברור שהנוסחה הזאת ש-V שווה ל-VX ועוד V שווה ל-V טאג ועוד V היא אינה נכונה, כי בסך הכל היא מניחה זאת אומרת שאם לצורך העניין V גג יהיה שווה ל-200 אלף קילומטר לשנייה ו-V יהיה שווה גם ל-200 אלף קילומטר, בעצם אומרים שבסך הכל הסכום שלהם יעבור את מהירות האור בניגוד מוחלט לכל המדידות שנעשו וכל הניסויים שנעשו, שהוכיחו שבשום פנים אופן שום גוף בעל מסה לא יכול לא רק שלא להגיע למהירות האור, אפילו גם לא להתקרב למהירות הזאת, כן, רק אולי מדובר על כל מיני חלקיקים של חומר, כן? מדובר על חלקיקים של חומר שהם כן מגיעים באמת למהירויות קרובות למהירות האור, אבל כן, הם החלקיקים עצמם שהם בעצם למעשה, אם זה מדובר בפוטונים כמובן, הם
האור עצמו נע במהירות האור, כן? זה ברור, כן? אבל הפוטון הוא כמובן חסר מסה, כן? ולכן הוא לא סותר את העובדה שכל חלקיק שהוא בעל מסה לא מסוגל לעבור את, לא מסוגל, לא רק שלא מסוגל לעבור את מהירות האור, הוא לא מסוגל אפילו להגיע למהירות האור. למה? מכיוון שעל פי כל תורת היחסות הפרטית, כן, שחלקיק צובר, שמסה כלשהי צוברת תאוצה, או כדי להאיץ מסה כלשהי שנעה במהירות, צריך להשקיע אנרגיה, כן, וככל שהמסה נעה במהירות יותר גדולה, אז יש את מסת המנוחה, אבל המסה היחסותית שלה גדלה. אז ככל שהמסה יותר גדולה, אז כדי להגדיל את המהירות שלו, צריך אנרגיה יותר גדולה. בסופו של דבר יוצא שכדי להגיע למהירות האור עצמה, אנחנו נזדקק לאנרגיה אינסופית. וזה ייקח גם זמן אינסופי. כי שווה לסי, שם הזמן עומד מלכת, וכן יוצא שבסך הכל, מכיוון שככל שהמהירות של המסה גדולה יותר, אז גם המסה שלה גדלה, ככל שהמהירות של הגוף גדלה יותר, המסה שלה יותר גדולה, אבל צריך להשקיע יותר אנרגיה כדי להגדיל את המהירות שלו, כן? וגם הזמן, כן, חולף יותר לאט, לגבי המערכת הזאת שהמהירות שלה מואצת. בנקודת לפי הראייה של צופה מכדור הארץ, אז גם הזמן בעצם זורם בקצב יותר איטי, וגם האנרגיה שצריך להשקיע יותר גדולה, כך שבסופו של דבר צריך להשקיע יותר אנרגיה ויותר אנרגיה ויותר אנרגיה ככל שהמהירות גדלה, עד שמגיעים למהירות האור, שם צריך להשקיע אנרגיה אינסופית, וגם הזמן בעצם שם עומד מלכת. וכן ברור שאין שום דרך, כן, הכל רק, אפילו ברמה תיאורטית אי אפשר להגיע למהירות האור, כיוון שבעצם צריך להשקיע אנרגיה אינסופית כדי להגיע למהירות הזאת, וגם הזמן למעשה עומד מלכת, או בוא נאמר מיליארדית שנייה לפני שאתה מגיע למהירות הזאת, הזמן עצמו למעשה הוא כבר, הוא כל כך גדול שבכלל מדובר על מספר אסטרונומי, כן? אז זהו, כי מי שרואה את ההתארכות של הזמן, זה כמובן אנחנו כצופים מכדור הארץ, ולכן ברור שאנחנו לא יכולים לגרום לגוף להגיע למהירות האור, אפילו לא למהירויות שקרובות למהירות האור. כן, אז מכיוון כן, אז לכן הנוסחה הזאת שאומרת ש-V שווה ל-V תג ועוד V, מניחה שאין גבול עליון למהירות. מכיוון שאיינשטיין הוכיח כבר שיש גבול עליון למהירות, זה אומר שבעצם פה, הרי מהנוסחה הזאת, V שווה ל-V תג ועוד V, כן, שלפיה אין גבול עליון למהירות, אנחנו בעצם הגענו לנוסחה שאומרת ש-X גג שווה ל-X מינוס VT. אבל כיוון שאיינשטיין גילה שיש גבול עליון למהירות, זה אומר שאת הנוסחה הזאת, X גג שווה ל-X מינוס VT, כן, בסך הכל אנחנו צריכים להכפיל באיזשהו פקטור, שלצורך העניין נקרא לו גמא, כדי לנסות לבטא את העובדה שבאמת אי אפשר להגיע למהירות האור, שיש פה איזושהי בעיה שבעקבות הגילוי הזה שמהירות האור, שהמהירות של כל גוף היא מוגבלת ויש גבול עליון למהירות, זה אומר שכל הטרנספורמציית גלילי היא מן הסתם לא נכונה, ואני בעצם מכפיל בפקטור גמא, ואם באמת היא נכונה אז יצא שגמא שווה לאחד, כן? ולכן בעצם אין פה שום פעולה לא חוקית, אם אני בעצם לוקח את ה-X גג,
כן, ומכפיל אותו בפקטור כלשהו גמא, כן, כדי לבטא את העובדה שבעצם מהירות של כל גוף היא מוגבלת, ולכן הנוסחה עצמה לא יכולה להיות נכונה במהירות הגבוהות, כי בסופו של תהליך יצא שאם נחבר שתי מהירויות, כן, אנחנו נעבור את מהירות האור, אבל וזה לא מביא לידי ביטוי את העובדה שאנחנו לא יכולים לעבור את מהירות האור. ופה אני אסתייג ואומר שכל מה שמדובר שאי אפשר לעבור את מהירות האור זה בעצם גוף אחד, אבל אם שני גופים נעים אחד נקרא את השני, אז כמובן שם אנחנו מחברים את המהירויות. אנחנו מדברים על גוף אחד שנע, יחסית לדוגמה לכדור הארץ, הוא באמת לא יכול לעבור את מהירות האור. בכל מקרה, גם הנוסחה של חיבור מהירויות, אז מכיוון שמהירות האור היא סופית, מכיוון שממילא גם מהירות של כל גוף היא סופית, וממילא גם הנוסחה של החיבור המהירויות הזה הוא למעשה לא נכון, ויש נוסחה אחרת של חיבור מהירויות שבה בעצם משתמשים, כן, שבמהירות הנמוכות הנוסחה הזאת של חיבור מהירויות בעצם זה כמו לחבר את המהירויות בנוסחה הזאת, כן, בנוסחה, כן, בעצם אני יכול גם להראות את הנוסחה של החיבור מהירויות כן, לפי המכניקה היחסותית, כיוון שמהירות שכל גוף יכול לנוע בה היא סופית, אז ממילא ברור שהנוסחה הזאת של חיבור מהירויות היא לא נכונה, ולכן בלי להוכיח אותה אני יציג את הנוסחה עצמה של החיבור מהירויות במכניקה היחסותית סך הכל אתם צריכים להבין שהחיבור של שתי מהירויות, כן, הוא לא יכול לעבור את מהירות האור, ולכן זה צריך לבוא לידי ביטוי בנוסחה עצמה. בעצם הנוסחה עצמה, אתם יכולים לראות את זה פה, של החיבור מהירויות לשתי מהירויות, כן, אנחנו מחברים אותם בעצם VA ועוד VB, אנחנו עושים VA ועוד VB, ואנחנו מחלקים את זה באחד ועוד VA כפול VB לחלק ל-C בריבוע, כן, אז אם לצורך העניין באופן תיאורטי VI שווה ל-C, סתם אני פשוט נותן דוגמה, כן? אז פה זה היה למעשה, כאילו אנחנו עושים 300,000 ועוד 300,000, זה לא יוצא 600,000, כי אי אפשר לעבור את מהירות האור, אלא מה שזה יוצא, פה זה 300,000 ועוד 300,000, זה אומנם 600,000, אבל מה יש לנו במכנה? כן, במונה יש לנו 600,000, אבל במכנה יש לנו 300,000 כפול 300,000 לחלק ל-300,000, כן, זה 1, 1 ועוד 1 זה 2, ו-600,000 לחלק ל-2, כן, אנחנו עדיין ב-300,000, כן? זאת אומרת, הנוסחה הזאת שהיא הנוסחה הנכונה של חיבור מהירויות מביאה לידי ביטוי שבאמת אי אפשר להגיע למהירות האור, בוודאי לא לעבור אותה. אז V1, אם יש לנו שתי מהירות V1 ו-V2, אז סך הכל
החיבור של המהירות ייתן ש-V שווה ל-V1 ועוד V2, לחלק ל-V1 כפול V2 חלקי C בריבוע ועוד 1. כך שבסך הכל יוצא שגם אם לצורך העניין, באופן תיאורטי, גוף היה מגיע למהירות האור, דבר שלא יכול היה להגיע עדיין, המהירות שלו, בעצם המהירות של שני גופים, כן? גם אם כל אחד מהם היה נוסע במהירות האור, זה הכל החיבור של המהירות שלהם, כן? לפי שאתם רואים, עדיין היה מביא לנו אך ורק את מהירות האור. כן? זה על פי הנוסחה. וזה הנוסחה היחסותית לחיבור מהירויות. מכאן אתם מגיעים למסקנה שהנוסחה של חיבור המהירויות שמופיע פה נכונה רק למהירויות קטנות, כן? ו-V לא ישב לצורך עניין ל-V1 ועוד V2. אם V1 שווה ל-180 אלף קילומטר לשנייה ו-V2 שווה גם ל-180 אלף קילומטר לשנייה, אז החיבור של המהירויות האלה לא יהיה שווה ל-360 אלף קילומטר לשנייה, כיוון שהגבול המקסימלי הוא מהירות האור C. לכן הנוסחה הזאת היא בעצם לא טובה למהירויות שמתקרבות למהירות האור. מכאן נובע צורך באמת למצוא טרנספורמציה ליניארית שבאמת תבטא נכון את העובדה שהחיבור של המהירויות לא יכול להביא אותנו לתוצאה שהיא גבוהה יותר ממהירות האור. ולכן נולד הצורך באמת למצוא טרנספורמציה אחרת, כן, שתבטא את העובדה הזאת ש חיבור מהירויות לא יכול להביא אותנו למהירות שהיא גבוהה ממהירות האור של 300 אלף קילומטר לשנייה בערך. מכאן באמת אנחנו מגיעים, אז קודם כל הסברתי, כן, איך הגענו, כן, לנוסחה ש-X גג שווה ל-X מינוס VT, כן, ממילא מפה אתם מגיעים להסקנה ש-X עצמו למה שווה ל-X גג ועוד VT, כי אנחנו פשוט מהמשוואה הראשונה מעבירים את ה-VT, כן, עושים פלוס VT, כן, מחברים לשני הגופים המשוואה VT, ואז יוצא ש-X גג ועוד VT שווה ל-X, כן, ככה אנחנו מגיעים ל-X ו-X גג. אבל אנחנו עכשיו נכפול בגמא את הביטוי הזה, בגלל העובדה שאנחנו אומרים שכנראה יש איזשהו פקטור שצריך לבוא לידי ביטוי שאי אפשר לחבר מהירויות בצורה הפשוטה, מכיוון שסך הכל אנחנו לא יכולים להגיע כשמהירות של שני גופים היא סופית, כי הנוסחה הזאת בעצם מניחה שאין גבול למהירות. בעצם שכתוב ש-V שווה ל-V1 ועוד V2, הנוסחה מניחה שאין גבול למהירות, אבל כפי שהוכיח איינשטיין, אכן יש גבול למהירות, ואף גוף לא יכול להגיע למהירות שהיא אפילו קרובה למהירות האור, ודאי לא למהירות האור, ומילא גם לא להעלות אותם, אלה שני גופים שאתה מחווה את המהירות שלהם, לא יכולים לעבור את מהירות האור. ולכן אנחנו צריכים להכפיל את ה-X גג בפקטור גמא, וגם את ה-X עצמו להכפיל באיזשהו פקטור, אותו פקטור בעצם, כן, שבעצם בצורה הזאת אנחנו מנסים למצוא, כן, איזה משהו ש... איזה נוסחת מעבר ממערכת אחת למערכת שנייה שיבטאת גם את העובדה שהמהירות של האור היא בעצם מוחלטת ולא יחסית בכל מערכת. המהירות של האור TSC, וגם בחיבור מהירויות אף פעם אי אפשר לעבור את מהירות האור עצמה. כן, כמו שראיתם, כן, גם אם שני גופים נעים במהירות האור אחד מול השני, סך הכל החיבור של המהירות שלהם, על פי הנוסחה הנכונה של חיבור מהירות, ייתן עדיין אך ורק את מהירות האור עצמה, שהיא גם כמובן לא ניתנת להגע, אבל תיאורטית אני אומר, גם אם תיאורטית, כן, שני גופים, כמו שראיתם, בנוסחה עצמה, כן, ש-V שווה ל- V1 ועוד V2, זה במונה לחלק ל-1 ועוד V1 כפול V2 חלקי C בריבוע. אתם עצמכם ראיתם שאם מציבים ש-V1 שווה ל-V2 שווה ל-C,
זה כל החיבור של שתי המהויות נותן רק סי, ולכן כל הדברים האלה בעצם, כן, צריכים לבוא לידי ביטוי באיזשהו משהו שיבטא את הדברים האלה, לא, לא בטרנספורמציית גלילה, אלא בטרנספורמציה אחרת, כן, שבאמת תשקף בצורה נכונה את המציאות במהירויות שקרובות למהירות האור. וכן גם את ה-X גג וגם את ה-X אנחנו נכפול בפקטור הזה גמא, כדי למצוא משהו שהוא באמת משקף את כל העניין הזה של החיבור המהירויות במהירות הגבוהה, ואת העובדה שמהירות האור היא מוחלטת ולא יחסית. בכל מערכת תמיד מהירות האור תהיה C, ולא משנה אם המערכת נעה או נמצאת במנוחה. לכן אנחנו נחפש טרנספורמציה אחרת שתשקף את העובדות, שתי העובדות שדיברתי עליהן. כן, אז לשם זה באמת, כן, בנינו פה את אותם שתי מערכות ייחוס, X גג, Y גג ו-Z גג, X, Y ו-Z, כן, ו... בסך הכל, כן, אתם יודעים את הנוסחה עצמה של הדרך שווה למהירות כפול זמן, ומילא X יהיה שווה ל... C כפול T במערכת הצירים של צופה א', ו-X, ו-X גג יהיה שווה ל-C כפול T גג במערכת הצופים של במערכת הצירים של, כן, צופה ב'. כן, אתם צריכים לשים לב שמתוך זה שהמהירות, אנחנו כבר רואים שהיא חייבת להיות מושג יחסי, בגלל שמהירות האור היא מוחלטת ויש גבול עליון למהירות, כן, אז גם הזמן עצמו, כן, אנחנו כבר לא בטוחים שהוא מושג מוחלט, וגם לא המהירות, ולכן בסך הכל, כן, אם אנחנו נבטא את העובדה, כן, כמו שאמרתי קודם, ש-X גג עצמו, כפי שראיתם בנוסחת גלילאו, בטרנספורמציית גלילאו, אתם ראיתם ש-X גג שווה ל-X מינוס VT, וזה מה שמופיע בנוסחה הראשונה. ואם X גג שווה ל-X מינוס VT, כן, אז באופן אוטומטי, כן, על ידי העברת, אם אנחנו נעביר את ה-VT לאגף שמאל, או נחבר VT לשני אגפי המשוואה הראשונה, מה יצא? יצא שה-X עצמו שווה ל-X גג ועוד VT, וזה מה שראיתם באמת בטרנספורמציית גלילאו. כן, ולכן יש לנו בעצם את ה-X גג, כן, ששווה ל-X מינוס VT, וזה מה שהיה לנו גם בטרנספורמציית גלילאו, אבל מכיוון שאנחנו ראינו שהדבר הזה לא יכול להיות, כי חיבור המהירויות אף פעם לא יכול לתת מהירות שיותר גבוהה ממהירות האור, 1 ו-2, שהמהירות של האור היא יחסית, היא מוחלטת ולא יחסית, שבכל מקום המהירות שלה תהיה בדיוק 300 אלף יותר לשנייה, ולא משנה אם המערכת שבה היא נמצאת היא נעה או לא, אז אנחנו נכפיל למעשה את ה-X גג שלנו, בעצם את הערך של ה-X גג, בפקטור גמא כלשהו, שיבטא את העובדה, את שני העובדות שאמרתי, ש... המהירות של האור היא מוחלטת ולא יחסית, היא קבועה, כן,
שנייה אני אשים פה את ה... לראות שאתם אכן רואים. כן. ואת העובדה שחיבור המהירויות לא יכול, כן, לעלות על מהירות האור. חיבור של שתי מהירות, מכיוון שיש, יש גבול עליון למהירות, ומלחיבור של שתי מהירות לא ייתן לנו מהירות שהוא יותר, יותר גבוה ממהירות האור עצמה. בסדר? ולכן בעצם אנחנו, כן, זה ה-X גג שווה ל-X מינוס VT, זה בעצם נכון על ידי חיבור מהירויות על פי המכניקה הקלאסית. כן, את העובדה ש V שווה ל-V גג ועוד V, זה, אנחנו יודעים על פי חיבור המהירויות הפשוט, כן, אחרי זה אנחנו מכפילים ב-T, כמו שאמרתי, את המשוואה הזאת ומקבלים ש-X גג שווה ל-X מינוס VT, זה המשוואה הראשונה, כן, ואם מעבירים אגפים יצא ש-X, ש-X עצמו שווה ל-X גג פלוס VT, כן, אבל כמו שאמרתי, בגלל הבעיות שהזכרתי, כן, מהירות האור היא, סוף, היא מוחלטת, היא מוחלטת ולא יחסית, וחיבור, ויש גבול עליון למהירות, יוצא שהנוסחות האלה לא יכולות להיות נכונות במהירות הגבוהות, ומילא יוצא שגם את הערך של x' צריך להכפיל באיזשהו פקטור כלשהו שהוא גם במצב, במקרה הזה, וגם את ה-x צריך להכפיל באותו פקטור, כן, כדי למצוא נוסחה נכונה יותר לכל, בעצם למצוא טרנספורמציה ליניארית אחרת, כן, שתבטא מעבר ממערכת ייחוס אחת למערכת ייחוס אחרת, או ממערכת צירים אחת למערכת צירים אחרת, כן, וגם מזה נגזר כל העניין של הזמנים שהם לא בכך חייבים להיות שווים, ולכן אם x לצורך העניין שווה למהירות האור, זאת אומרת שאנחנו מעבירים איזושהי קרן אור מראשית הצירים לנקודה כלשהי, אז אם במערכת צירים אחת הדרך שעבר האור זה מהירות האור כפול t, אז במערכת אחרת שנעה, כן, במערכת השנייה הזאת שנעה מול המערכת הזאת, יוצא שהאור יעבור דרך של x גג ששווה למהירות האור שהיא קבועה ומוחלטת כפול t גג. אם לצורך העניין הטרנספורמציה הזאת תיתן לנו ש-t גג שווה ל-t כמו קודם, אז באמת זה לא יסביר, מכיוון שראינו שנגיע לסתירות מאוד חמורות, שאנחנו יכולים לעבור את המהירות האור, דבר שאי אפשר, וגם צריך לבטא את העובדה שמהירות האור היא מוחלטת ולא יחסית. גם מערכת שנעה, כן, אם האור נמצא במהירות במערכת, האור יוצא מפנס של רכבת שנעה, עדיין הוא ינוע אך ורק במהירות האור ולא יותר, לא יהיה פה חיבור של מהירויות, ולא מהירות של הרכבת ועוד 300 אלף קילומטר, עדיין יהיה 300 אלף קילומטר. לכן לא יכול להיות שבעצם יצא לנו את טרנספורמציית גלילאי, ולכן ברור ש-T לא יהיה שווה ל-T גג. לכן ברור שאנחנו צריכים למצוא, כן, איזו טרנספורמציה שתראה לנו, שתבטא את העובדה שבמהירות הגבוהות, כן, החוקים פה הם שונים, כמו שאמרתי. ואת העובדה שמהירות האור היא מוחלטת ולא יחסית, כן? אור שנע בתוך, כן, אדם שמדליק פנס בתוך רכבת שנוסעת ב-300 קמ"ש, אז מהירות, אז הצופה מחוץ לרכבת לא ימדוד מהירות של C ועוד 300, אלא עדיין המהירות של הקרן אור שיוצאת מתוך רכבת נוסעת תהיה עדיין רק C, 300 אלף קילומטר לשנייה. כן, ולכן ברור שיש פה טרנספורמציה אחרת שבעצם מבטאת את העובדות האלה. ולכן אנחנו מכפילים את הערך של X גג בפקטור גמא, וגם את הערך של X בפקטור, אותו פקטור גמא. כן? ואם עכשיו אנחנו נכפיל, עכשיו אתם מבינים מה זה x, x כמו שאמרתי זה הדרך שהאור עבר
במערכת צירים שהיא נייחת, כן, או יותר נכון יש צופה, כן, יש צופה במערכת צירים א' שהוא זה מחוץ למסילה, כן, יש מערכת צירים א' שהיא מחוץ למסילה שבה יש את הצופה א', כמו שראיתם, כן, כאשר במערכת הצירים והוא נמצא עם מערכת הצירים X, Y ו-Z, כן, ובמערכת צירים ב' יש בסוף העניין צופה ב', כן, שמערכת הצירים הזאת היא כמובן, כמובן אינה ביחד איתו במהירות V, כן, לכן יש פה שתי מערכות צירים שונות שבעצם, כן, זה שתי נקודות ייחוס שונות, כי המהירות היחסית בין שני המערכות האלה אינה אפס, כן, ולכן אנחנו, אם אנחנו נצמיד את שתי המערכות האלה אחד עם השני, כן, ובזמן T שווה 0 נשלח קרן אור מראשית הצירים לנקודה כלשהי, מה שאתם רואים את הקו הצהוב הזה זה הקרן אור עצמה, אז הדרך שהקרן אור עצמה תעבור זה המהירות של האור כפול הזמן T שהוא שייך למערכת הצירים X, Y, Z, כן, לעומת זאת במערכת הצירים X tag, Y tag, Z tag, כן, אותה מערכת שנעה, כן, לעומת המערכת הזאת, כן, הדרך שקרן האור הזאת תעבור זה שווה ל-C כפול T tag, כן, כי אמרנו שהזמנים פה הם לא יהיו זמנים שווים בהכרח, אנחנו מניחים ש-T לא שווה ל-T tag, כן, אז ה-X gag זה הדרך שהאור עבר, הוא נע, כן, האור שהוא כמובן נע במותו, הוא נע T-tag שניות לפי אותו אדם, לפי אותו צופה בעצם שנמצא בתוך המערכת הנעה, ו לעומת זאת אותו צופה שנמצא מחוץ למסילה רואה את קרן האור עצמה במשך T שניות, כן, עד שהיא מגיעה לנקודה הזאת, ולכן מבחינתו הדרך שהיא עברה זה מהירות האור כפול T, כן, כי ה-T עם עצמם לא שווים. עכשיו כאילו בזמן T שווה 0 שתי המערכות היו צמודות אחת לשנייה וקרן האור יצא בדיוק בזמן T שווה לאפס, כאשר המערכת עצמה, המערכת הזאת נעה במהירות V לעומת המערכת הזאת, זאת אומרת מערכת היחוס שהצירים שלה X גג, Y גג ו-Z גג נע במהירות V לעומת המערכת הצירים הזאתי שהיא X, Y, Z, שזה מערכת צירים של צופה, שצופה מהצד על מערכת הצירים הזאת שנע במהירות V לעומת מערכת הצירים שלו שהיא מערכת נחה, כי הוא צופה מהצד ללא תנועה, כן? אז כיוון שלכל אחד יש זמנים שונים, כיוון שזה מערכות ייחוס שונות, כן, כיוון שהמהירות היחסית ביניהם שונה מאפס, אז מערכות ייחוס שונות, אז מבחינת, אז בזמן T שווה אפס, שני המערכות צירים התלכדו, יצא קרן אור מראשית הצירים, כן, והגיע לנקודה הזאת. אז מבחינת הצופה מחוץ למסילה, האור עבר
כן, דרך של x, פה אתם רואים את ה-x על ציר ה-x, למה הוא שווה? למהירות האור, c, כפול t, שזה אתם רואים על ציר ה-y, בסך הכל יש לנו פה מערכת של מרחב זמן, שכן, נכון, בסך הכל ה-x שווה למהירות האור כפול t, כי הוא רואה, כן, שעבר t שניות עד שהאור, עד שקרן האור הגיע לנקודה הזאת, ואחרי מבחינתו ה-x שווה למהירות האור כפול t, זה הזמן שלקח לאור להגיע לנקודה הזאת. זה מה שרואה צופה מחוץ, נניח למסילה, שנמצא מחוץ למסילה, וצופה בעצם על המערכת הנעה. אותה מערכת, אז, זאת אומרת, הצופה הזה, הוא נמצא במערכת מחוץ למסילה, והוא עומד. אז המערכת עצמה, הזאת היא X, Y, Z, היא לא נעה. מערכת, פה זה X, Y, Z. והמערכת X גג, Y גג, Z גג, שזה, כן? שהיא צבועה בכחול, היא כן נעה במהירות V, במקרה זה באמת ה-V שווה ל-C, כי זה קרן אור, כן, זה קרן אור שיצא מראשית הצירים, ולכן, כיוון שהזמנים שונים, אצלו עבר, כן, T-Tag שניות, שהאור נע, כן, כמובן במהירות האור, ולכן סך הכל אצלו, כמו שאתם רואים פה, כן, ה-X גג עצמו שווה למהירות האור כפול הזמן שעבר אצלו, אצל אותה מערכת נע, זה T-Tag שניות. כן, ולכן, בסך הכל, כן, כן, אז אתם מבינים שה-X גג וה-X, כן, ה-X גג שיהיה שווה ל-X מינוס VT, זה בטרנספורמציית גלילאו, הכפלנו את זה בפקטור גמא, בגלל הסיבות שהזכרתי, כמו שאמרתי, וה-X עצמו, כן, גם שווה ל-X גג ועוד VT, כן, זה גם אותה נוסחה של חיבור מהירויות, שהוא לא נכון במהירויות הגבוהות, ולכן בסך הכל הכפלנו גם בפקטור גמא, כן, והנוסחה X שווה ל-CT, כן, ו-X גג שווה ל-C כפול T גג, זה על פי, זה בגלל שקרן אור יוצאת מראשית הצירים, שבזמן T שווה 0, שני מערכות הצירים הן מלוכדות, כן, וכן בסך הכל מבחינת הצופה מהצד, אצלו עבר זמן T, קרן האור נסעה במהירות האור, ולכן היא עברה X מטרים, לעומת אותה מערכת שנעה, כן, לצורך העניין, במהירות V, כן, המערכת השנייה היא נעה במהירות V, לעומת, כן, המערכת הזאת, כן, יש מערכת אחת שהיא נחה, אבל המערכת הזאת היא נעה במהירות V לעומת המערכת הזאת, ולכן אותו קרן אור שיצא, כן, אז הוא ימדוד זמן אחר, היא נעה במהירות האור, כפול הזמן, כן, שהוא מודד בשעון שלו, באותה מערכת שנעה, כן, במהירות V, הוא מודד זמן אחר, זמן T-Tag. לכן ה-X גג שווה ל-C כפול T גג. כן, ולכן אנחנו מכפילים את ה-X גג ב-X, וזה הנוסחה ש... כן, אנחנו מכפילים פשוט, זה X גג שווה לגמא כפול X מינוס VT, וה-X שווה לגמא כפול X גג ועוד V כפול T, T גג. כן, המכפלה הזאת, כן, מאוד פשוט. כעת, טוב, אני הולך פה פשוט העניין, עכשיו זה רק העניין של האריתמטיקה, יש פה רק עניין של האריתמטיקה, כן, אתם רואים, יש לנו את ה-X,
יש לנו את ה-X גג. X שווה לגמא כפול X גג פלוס VT, X שווה לגמא כפול X גג ועוד VT טאג. ה-X עצמו שווה לגמא כפול X טאג ועוד VT טאג. ה-X גג עצמו שווה לגמא כפול X מינוס VT, וה-X עצמו שווה ל-X כפול X גג ועוד VT טאג. כן? אנחנו מכפילים את שתי הביטויים אחד בשני. מכפילים את ה-X ב-X גג, אז גמא כפול גמא זה גמא בריבוע, ואז כן, מכפילים את ה-X גג ב... פה זה צריך להיות... מכפילים את ה-X גג, איפה זה פה? פה אני צריך פה למעלה. ה-X גג הוא פה. טוב, נסתכל פה. ה-X גג כפול X, גמא כפול גמא זה גמא בריבוע. X כפול X גג זה X X גג. X כפול VT, X, v, X כפול VT גג, X VT. אחרי זה מינוס VT כפול X גג. ומינוס VT כפול VT גג. אז זה המכפלה, כמו שתיארתי לפני רגע. זה מה שיעשה לנו במכפלה. ועכשיו אנחנו מציבים פה X שווה ל-CT, כמו שראיתם, ו-X גג שווה ל-CT גג, כמובן שאמרנו שקרן אור יוצאת מראשית מערכת הצירים בזמן T שווה 0 של שתי מערכות הצירים מלוכדות אחד עם השנייה. כן, אז בכל, מכיוון שמדובר בשתי מערכות ייחוס, מכיוון שהמהירות היחסית ביניהם היא 0, ולכן אותו קרן אור שנע במהירות האור, זה כל אחד יש זמנים שונים. אותו אחד שנמצא במערכת הלא נעה, יש לו זמן T, ומי שנמצא במערכת שנע במהירות V לעומת המערכת הנחה, אז מבחינתו הקרן אור עברה דרך של X גג, שזה C כפול T גג. אז אנחנו נציב באחד את ה... בעצם בנוסחה הזאת, כן? נחליף את ה-X ב-CT ואת ה-X גג נחליף ב-C כפול T גג. כן? אתם רואים שפה X כפול X גג, למה זה שווה ל-C בריבוע? T כפול T גג, כן? כן, X שווה ל-CT ו-X גג שווה ל-CT גג. כן? ואז פשוט באמת אפשר לעשות את הדברים באופן עצמאי, להציב במקום X C כפול T ובמקום X גג C כפול T גג. כן? זה ממש הצבה פשוטה. כן, זה הביטוי שמקבלים. כן. פשוט הצבה פשוטה, זה באמת עניין של אריתמטיקה. כך אנחנו יכולים לחלץ גם את פקטור לורנץ, ופה באמת אנחנו מחלקים בגמא את המשוואה של ה-X ששווה לגמא כפול X גג ועוד V כפול T גג, מחלקים בגמא. כן, אחרי זה מחלקים שוב פעם ב-V משוואה הזאת. כן, עכשיו במשוואה 2 מציבים ש-X גג שווה לגמא כפול X מינוס VT, זה המשוואה הבסיסית שלנו, כן, שנבע כמובן מנוסחה של חיבור מהירויות, שהכפלנו את זה בזמן, קיבלנו את ה-X גג. כן, אז ב-2 X חלקי
גמא כפול V מינוס X גג חלקי V שווה ל-T גג. מציבים במקום X גג גמא כפול X מינוס V. זה מה שמקבלים, כן? יצמנו, פה היה X גג, יצמנו גמא X מינוס V T. כן, אפשר לפתוח את הסוגריים פה. כן. נוצא ש-T גג שווה לביטוי הזה. זה באמת עניין של אריתמטיקה, אין פה מה להסביר. להעביר מספרים, נעלמים וכו' וכו'. כן, ככה מפתחים את המשוואה. כן, פה אנחנו למעשה הכפלנו בגמא בריבוע וחילקנו בגמא בריבוע כדי להוציא גורם משותף גמא בריבוע V. כן, כן, ואז יוצא שאחד מינוס גמא בריבוע לחלק לגמא בריבוע V ועוד T כפול גמא שווה ל-T גג. וגמא בריבוע שווה ל-1 חלקי 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע. מציבים במקום גמא בריבוע את הביטוי הזה זה 1, במקום גמא בריבוע הצבנו את הביטוי הזה C בריבוע לחלק ל-C בריבוע מינוס V בריבוע פלוס T. יוצא ש-T גג שווה לביטוי הזה. ובסוף יוצא ש-T גג שווה לביטוי הזה. המכנה, המונה והמכנה פה מצטמצמים, או הביטוי C בריבוע מינוס V בריבוע מצטמצם. בסך הכל יוצא ש-T גג שווה לגמא כפול V מינוס V בריבוע X לחלק ל-C בריבוע V ועוד T. יוצא ש... כן? מצמצמים, ה-V מצטמצם פה בביטוי הזה. כן? ובסוף הגענו, כן? לטרנספורמציית לורנץ שאומרת שה-T גג שווה לגמא סוגריים T מינוס VX חלקי C בריבוע. כן, זה הנוסחה של הזמן. עכשיו, מבחינת הנוסחה של הדרך, כן, זה כבר, עכשיו, אחרי שכבר מצאנו את פקטור לורנץ, כן, אמרנו הרי ש-X גג שווה לגמא כפול X מינוס VT. אבל אנחנו, למעשה, בעצמנו חילצנו את ערכו של פקטור לורנץ, כן, מלא יוצא שאם נציב בנוסחה של X גג, כן, אם נציב בנוסחה של X גג ששווה לגמא בסוגריים X מינוס VT את ערכו של גמא שזה פקטור לורנץ, יוצא שגם נגיע לנוסחת X גג, כן, פה אנחנו פשוט מציבים את פקטור לורנץ, כן, ומגיעים לטרנספורמציית לורנץ, כן, בקשר ל-X גג, וכאשר ה-Y גג שווה ל-Y וה-Z גג שווה ל-Z, מכיוון ששם לא משתנה שום דבר, כיוון שיש פה שתי מערכות צירים, כן, שאחת נעה לעומת השנייה במהירות V והתנועה היא אך ורק בכיוון ציר ה-X. כך שבסך הכל אפשר לומר שמה שקיבלנו פה למעשה זה ש-T גג שווה לגמא בסוגריים T מינוס VX חלקי C בריבוע, וה-X גג שווה לגמא שזה פקטור לורנץ בסוגריים X מינוס VT, ה-Y גג שווה ל-Y, ה-Z גג שווה ל-Z, והגמא עצמה פקטור לורנץ שווה ל-1
חלקי שורש 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע. זה בעצם טרנספורמציית לורנץ. כן, פה הגענו למוסרות, בעצם אנחנו הוכחנו את הנכונות של טרנספורמציית לורנץ, ובעצם הראינו איך מגיעים לטרנספורמציית לורנץ עצמה. כן, אני מקווה שהבנתם. כן, ובזה סיימנו את ההרצאה על טרנספורמציית לורנץ. טוב, תודה רבה.